אנחנו ביחד, הארגונים שהתחברו כאן, עושים ליל סדר, מה שנקרא מעבדות לחירות. ואני מקווה שכל התלאות וכל מה שהם עברו לאורך כל הדרך, פה ייתן להם איזושהי תקווה של קרן אור, שאכן הגיעו לנחלה, שמעבר לממשלה יש עם, והעם בישראל בהחלט אוהב אותם, מחבק אותם, והוא מזדהה איתם, כי גם הוא היה פליט פעם. בסדר פסח המסר הוא שכולנו בני חורין, שכולנו אנשים חופשיים, וזאת הזדמנות גם להיות איתם ולהתייחס גם לשני ולזר בתור עם הכבוד המגיע, וגם לחשוף אותם על משהו מאוד משמעותי שקורה בארץ. הם כרגע נמצאים פה, הם נחשפים לתרבות ישראלית, ואנחנו רוצים להראות את הצד היהודי התרבותי שהוא מאוד משמעותי של וזכרת כי גרים הייתם בארץ מצרים. Yeah.